תראה, אנחנו מדברים על הצעה של ראש הממשלה נתניהו אתמול ללפיד וגנץ. הוא נפגש עם כל אחד מהם בנפרד, מציע להם להצטרף לממשלה כשרים ללא תיק, פלוס חברות בקבינט. אתמול בלילה נראה שהעניין הזה קרוב. לפיד מוציא הודעה, גנץ מוציא הודעה, שלפי ההודעות נראה שהם בעניין. אבל הבוקר זה מתרחק בעקבות דרישות של השניים להשפעה גדולה יותר, וגם לדחיקת חלק מהשותפים הנוכחיים החוצה. בליכוד אומרים לא יקרה. אנחנו הצענו את ההצעה הזו, בדומה למה שהתרחש 67 עם בגין. כרגע זאת ההצעה, ולכן בשעות האחרונות נראה שהעניין הזה התרחק שי. למרות שבדקות האחרונות אני רואה עוד ועוד קריאות מתוך יש עתיד, מתוך המחנה הממלכתי דווקא להיכנס לממשלה שכזו, אם זה גדעון סער, אם זה ולדימיר בליאק, קולות מאוד קיצוניים בשתי המפלגות הללו, שלמרות זאת אומרים שכדאי וצריך להיכנס. אבל יכול להיות שהאינטרס הפוליטי של נתניהו, אתה יודע, באופן אירוני, בסיטואציה הזאת, אולי צצה לו הזדמנות, אתה יודע, להפוך את הממשלה לממשלה שאינה תלויה בבן גביר ובסמוטריץ', ואומנם, אני לא יודע, עדיף להיות תלוי בלפיד ובגנץ, אבל נדמה לי שנתניהו תמיד יעדיף להיות שותף של גנץ מאשר של בן גביר. אבל זאת בדיוק הנקודה, שהרעיון הקודם, שהיה לא רחוק, בתקופת הקורונה, בני גנץ כשל כישלון חרוץ, כישלון מפואר, זו גם הייתה ממשלת חירום על רקע הקורונה, ובסופו של דבר בני גנץ החל את הפרת ההסכם עם דרישות משלו, עם כל מיני הטלת וטו שהוא הטיל. כן. ויש באמת התלבטות מאוד גדולה בממשלה כרגע. מה עדיף? מצד אחד, אין ספק שגיבוי לאומי בעת כזו חשוב מאוד, כולל של האופוזיציה, בעיקר של החלקים משמאל שיבואו ויתנו תמיכה לממשלה ולא יבקרו אותה על פעולות כאלו ואחרות. אנחנו יודעים גם שככל שהמלחמה הזו תלך ותתמשך, והיא תלך ותתמשך, ימים ארוכים נכונו לנו לפי כל הגורמים הרשמיים. עושה רושם, כן. אז יצטרכו את הגיבוי הזה. מצד שני, יש כאלו שאומרים, גנץ ולפיד בסופו של דבר לא יודעים להתעלות מעל לגודל השעה, והם יכולו לחבל ולהתחיל ויכוחים, ולכן לא ברור מה ייתן, איזה אינטרס גדול יותר. אבל כרגע, לפחות הדיבור הוא כרגע זה שאולי בני גנץ יצטרף, יאיר לפיד קצת לקח אחורה, לפחות בשלב הזה, וגם דרישה שלהם לתת יותר מקום לדעת גורמי הביטחון, ולא להתווכח ולא לעשות דברים בניגוד. אנחנו יודעים שבעבר קיבלו החלטות גם בניגוד לדעתם של גורמי הביטחון. בוודאי בעת כזו יש משקל, אם אנחנו מדברים על אספקת החשמל, הדלק, הסחורות לרצועה, זה גם דבר שבשלב הראשוני כולם מסכימים לו, וככל שחולף מתחילים לערער עליו, ואם זה בהכנסת הפועלים מהרצועה וכל כיוצא בזה. בשורה התחתונה, כרגע הסיכוי לממשלת חירום לאומית פחת, ואם זה היה נראה שזה כבר הבוקר קורה, אז התשובה היא לא. ועדיין עומדים ותלויים בפנינו כמה דברים נוספים בפתח. אחד, מושב החורף שצפוי להיפתח בשבוע הבא, וכמובן ההחלטות של בג"ץ, הן בנושא חוק יסוד השפיטה והן בנושא חוק הנבצרות. והסבירות. וגם אותה, אני לא יודע אם אפשר לקרוא לה רפורמה, אותו זרזיף שנשאר מהרפורמה, ועדה לבחירת ועדה שופטים. בחירת שופטים, עדיין עומדות ותלויות הסוגיות הללו. איך אתה רואה אותן מתנהלות בתקופה הקרובה? הכנס, מושב השני של הכנסת, ייפתח ביום ראשון הבא. העניינים האחרים כנראה יידחו, למרות שצריך לומר, הוועדה לבחירת שופטים, גם שם יש בג"ץ, דעתי ב-28 לחודש, היה אמור לידון, לכן הייתה לקואליציה דחיפות גם בעניין הזה לטפל. כנראה בעקבות המערכה שאנחנו נכנסים אליה, ועוד לא ראינו, עוד לא ראינו את התקיפות המשמעותיות של צה"ל ברצועה, עוד לא ראינו את הירי המסיבי, למרות מה שחווינו, כנראה שיהיו ימים בהיקפים גדולים יותר, ולכן הדברים הללו צפויים להידחות, גם הפסיקות של בג"ץ, ההחלטות שצריכות להינתן בנבצרות, בסבירות, וגם יש בחירות מוניציפליות, נזכיר, בסוף החודש, גם העניין הזה צפוי להידחות. כרגע עוד לא התקיימה ישיבה בנושא, ביררתי את העניין, אבל צפויה להתקיים ישיבה שכזו, וההערכה היא שגם הבחירות המוניציפליות תידחנה. וואלה. ולכן לחמה, בשלב הנוכחי, כל הסוגיות הבאות יידחו.
הבחירות המוניציפליות צפויות לדחות ללא תאריך, זאת אומרת, באופן פתוח? זהו, אז לא יודעים להגיד בדיוק, כי הישיבה, ישיבת הערכות בנושא עדיין לא התקיימה, אז אין הערכות בדיוק לכמה זמן, אבל רגע, אם מסתכלים נכוחה על המציאות, לשם זה הולך, לא ברור עדיין מה, כמה ולמה, אבל ידונו בעניין.